לכל האהובים והחביבים, אנחנו אפילו שמאוחר בלילה, היום ברוך השם זכינו לחדש סוד תורה, שאנחנו יושבים עם עצמנו וחושבים, זה מתנה מהקדוש ברוך הוא גדולה מאוד, הסוד תורה הזה, זה ישמח משה במתנת חלקו, כעבד נאמן קראת לו, זה דבר שעושה שמחה גדולה בשמיים. וכתבנו את זה בדבר תורה, ונאמר את זה שיהיה גם בלשמוע, כי יש בדבר הזה חיזוק גדול מאוד וכוח גדול מאוד. אחד היסודות של שוב הישראל זה שהקדוש ברוך הוא נותן לכל יהודי שתי סוגים של ניסיונות. ניסיון קיומי וניסיון יומיומי. מה זה ניסיון קיומי? כל יהודי בחיים עובר התמודדות, 10 התמודדויות, שבשעה שהוא מתמודד את ההתמודדות, הכל סגור בפניו. הוא הולך ימין סגור, שמאל סגור, ישר סגור, אחורה סגור, למעלה סגור, למטה סגור. 10 ניסיונות בחיים שהכל סגור בפני האדם. מה שלא עושה האדם, זה לא מסתדר. אם זה פרנסה, ניסיון, מה שהוא לא עושה, זה לא מסתדר. אם זה ילדים, מה שהוא עושה, זה לא מסתדר. אם זה זיווג, מה שהוא לא עושה, זה לא מסתדר. כל אחד ה10 ניסיונות באים לו בדברים הכי רגישים שהוא מתמודד איתם. ומתי שה10 ניסיונות, האדם עובר אותם, והאלוקים ניסה את אברהם. מה זה והאלוקים ניסה את אברהם? מידת הדין, אלוקים ניסה את אברהם. הכל אצל האדם בדין, קטנות הדעת, קטנות המוחין, אדם רואה הכל שחור, הכל לא טוב, הכל לא מצליח, הכל לא מסתדר, כי הוא נמצא בניסיון קיומי. ומתי שאדם נמצא בניסיון קיומי, כמו שאברהם אבינו, וירא את המקום מרחוק, הקדוש ברוך הוא, המקום נראה לאדם מרחוק, אדם לא רואה את הקדוש ברוך הוא קרוב, אדם רואה את הקדוש ברוך הוא רחוק, ויש לאדם ניסיונות וקושי, וכל מה שעושה האדם הכל סגור לו, והניסיון, אם הוא עובר אותו, הוא עולה לחיים טובים ולשלום, ואם הוא לא עובר ניסיון קיומי, זה חלון שנשבר, וכמה שידביקו אותו, הוא תמיד שבור. אדם בחיים יש לו 10 ניסיונות קיומיים, והוא חייב לעבור את 10 ניסיונות קיומיים האלה בכל מחיר שיש. גם אם קשה וגם אם לא נוח וגם לא טוב, אתה חייב לעבור בחיים 10 ניסיונות. כל ניסיון בא לאדם בצורה אחרת, כפי שהנפש שלו יכולה להתמודד, ואדם חייב לעבור ניסיון קיומי. ניסיון קיומי אם לא עוברים, זה דבר שהוא קשה ביותר. כמה זמן לוקח ניסיון קיומי? יכול לקחת יום, יכול לקחת חודש, ויכול גם לקחת 63 שנים. אברהם אבינו, הניסיון של לך לך מארצך, לקח לאברהם אבינו 63 שנים. אברהם אבינו לא ידע איפה ארץ ישראל, איפה אלוקים אומר לו ללכת. כל יום אלוקים אמר לו פה, לא פה, עוד פה, תלך לפה, תלך ישר 62 שנים, עד שהוא הגיע למקום שהקדוש ברוך הוא אמר לו, זה המקום שלך. היה ניסיון קיומי של 62 שנים. וגם יכול להיות שיש לאדם ניסיון בתוך ניסיון. עשית לעבדך נס להתנוסס, נס להתנוסס, ניסיון בתוך ניסיון. אדם יכול לעבור ניסיון בתוך ניסיון קיומי. וזה נקרא ניסיון קיומי. ומדוע יש 10 ניסיונות קיומיים? המדרש אומר, מתי שהקדוש ברוך הוא ניסה את אברהם אבינו, בניסיון האחרון של עקדת יצחק, אחרי עקדת יצחק, שאברהם אבינו עבר את הניסיון ועקד את יצחק וכולי, עמד אברהם אבינו ואמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תדור לי, תשבע לי, שלא תנסה אותי יותר בשום ניסיון. אומר המדרש, נשבע ונדר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, שזה הניסיון האחרון שהוא מנסה את אברהם אבינו. והמדרש אומר, משל הדבר למה הוא דומה? למטרונית אחת, למלכה, שהייתה נשואה עם מלך. המלך התחתן איתה, ילד ילד אחד. אחרי שנולד ילד, גירש אותה. אחרי תקופה, החזיר אותה, ילד ילד שני ממנה. אחרי שנולד ילד שני, גירש אותה. שוב החזיר אותה, שוב התחתן איתה, ילד ילד שלישי, שוב התגרש, שוב החזיר אותה, ילד ילד רביעי, שוב התגרש. ככה 10 פעמים, 10 ילדים. בילד העשירי קמו 10 ילדים לאביהם המלך ואמרו לו, גירשת את אמנו 10 פעמים והחזרת אותה. תדור לנו ותשבע לנו שיותר לא תגרש את האמא שלנו ולא תזרוק אותה כמו שעשית 10 פעמים. ואז עמד המלך ונשבע לילדים שיותר לא יגרש את אמם אחרי 10 פעמים שגירש אותה. אומר המדרש אותו דבר אברהם אבינו. 10 ניסיונות קשים
מרים, קיומיים, התמודד ועבר אותם. ואחרי שעבר את 10 ניסיונות, אמר אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא, תדור לי שלא תנסה אותי יותר. ונדר הקדוש ברוך הוא לאברהם שלא ינסה אותו יותר. כך המדרש אומר, כך זה 10 ניסיונות משם, התחיל לכל יהודי בחיים לעבור 10 ניסיונות. כל יהודי חייב לעבור בחיים שלו 10 ניסיונות קיומיים, שאדם מתמודד איתם, ניסיונות קיומיים שחייב לעבור אותם. אם כך נבוא ונקשה קושייה, נסתכל על אברהם אבינו. אחרי שהוא עבר את 10 ניסיונות הקיומיים, התורה מספרת לנו, עבר הניסיון של עקדת יצחק, אברהם אבינו שומע אחרי הניסיון עקדת יצחק, ששרה אמנו נפטרה. אם כך נבוא ונשאל, הנה ניסיון 11, שרה אמנו נפטרה, הייתה צדקת, אשת חיל מי ימצא, הייתה צדקת גדולה, שמה היה עסקה, הייתה שוחה ברוח הקודש, אברהם היה תפה לשרה בנבואה, ופתאום שרה אמנו נפטרת מן העולם. אז זה עוד ניסיון לאברהם אבינו. אין המתרצים רבותינו הקדושים ואומרים, יש שתי סוגים של ניסיונות. ניסיון קיומי זה שהשם קושר אותך אפילו על דבר קטן. דבר קטן וירא את המקום מרחוק, נראה לאדם רחוק וקשה. ויש דברים שהם הקשים ביותר, אבל זה לא ניסיון קיומי, זה ניסיון יומיומי. וניסיון יומיומי, גם אם אתה נכשל בו, אתה עושה תשובה ואתה חוזר ומסדר ומיישר את הכל. ניסיון קיומי זה שובר את ה... זה מלחמה לנפש, זה מלחמה למהות של האדם, זה מלחמה שיורדת לשורש של המהות של החיים של האדם. זה ניסיון קיומי. ואם אדם פוגם ולא עובר ניסיון קיומי, הוא פגם בשורש ובנפש שלו. וניסיון קיומי זה זמן שאדם הכל סגור, אינו שום יציאה מהניסיון הקיומי. הניסיון היומיומי זה יכול להיות גם ניסיון הקשה ביותר, אבל הוא לא יורד לשורש של החיים של האדם. יכול להיות גם אסון נורא שמישהו מת, אבל זה לא ניסיון קיומי, זה לא יורד לשורש של המהות של האדם. שרה אמנו נפטרה עם כל הצער, עם כל הכאב, הקדוש ברוך הוא נתן לאברהם אבינו כוח, לספוד לשרה ולפקותה, כף קטנה, הוא בכה קצת, כי שרה אמנו הייתה צדקת גדולה, זה לא היה ניסיון קיומי, זה היה ניסיון יומיומי. וניסיונות יומיומיים המשיכו הלאה לאברהם אבינו. אברהם אבינו לא אחרי 10 ניסיונות, זהו, החיים היו כמו שהוא רוצה וכמו שאדם נוח וטוב לו. המשיך התמודדויות, המשיך ניסיונות יומיומיים. ניסיונות יומיומיים, כל עוד שאדם חי, יש לו ניסיון יומיומי. ניסיון קיומי זה 10 ניסיונות בחיים ולא יותר. אברהם אבינו גדר ובנה קיר וחומה שלא עובר יהודי 10 ניסיונות קיומיים. כי יותר מ10 ניסיונות קיומיים, הנפש של האדם לא יכולה לשרוד ולא יכולה לעבור. הנפש של האדם יכולה לשרוד 10 ניסיונות קיומיים, כי זה בטבע של היהודי שהקדוש ברוך הוא הטביע מאברהם אבינו שיכולים לעבור 10 ניסיונות קיומיים. היסוד הזה דיברנו אותו שנים ואמרנו אותו וחזרנו אותו, דרשנו אותו פעם ראשונה בברית יצחק של רבי מאיר אליהו, דרשנו את היסוד הזה פעם ראשונה. היום חשבנו לדקדק ולומר יסוד עצום, שזה סוד תורה שאנחנו בטוחים שבשמיים שמחים בו שמחה עצומה, שמחה גדולה. נסתכל על דוד המלך, דוד מלך ישראל חי וקיים, מלך המשיח, זכה לדברים נשגבים, לדברים עצומים. דוד המלך הגיע לדברים שאפשר לשער ולתאר את הדברים שהגיע דוד המלך. ודוד המלך מעיד על עצמו, וליבי חלל בקרבי. דוד המלך אומר, ריבונו של עולם, ליבי חלל בקרבי, אין לי יצר הרע, הלב שלי חלל, הלב שלי ריק, ניצחתי את היצר הרע, הכנעתי את היצר הרע, וליבי חלל בקרבי. התורה הקדושה אומרת לנו שאמר הקדוש ברוך הוא, דוד המלך לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מדוע אומרים אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב? מדוע לא אומרים אלוקי דוד? אמר הקדוש ברוך הוא, כי לא התנסית, הם התנסו בניסיונות ועמדו בהם. אמר דוד המלך לקדוש ברוך הוא, תנסה אותי ואני אעמוד. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה לא תעמוד. אמר לו הקדוש ברוך הוא, תנסה אותי. אז הקדוש ברוך הוא הביא לדוד המלך את הסיפור של בת שבע, ודוד המלך על פי מעלותו וגדולתו נכשל. אפילו שהגמרא אומרת, כל האומר דוד חטאינו אלא טועה, אבל על פי מעלה דוד המלך, זה היה נקרא כישלון שדוד המלך נכשל. צריך לקשות על דוד המלך. הרי אנחנו אומרים בתפילה כל יום, ומתפללים לקדוש ברוך הוא, ואל תביאנו לו לידי ניסיון ולא לידי ביזיון. אנחנו מתפללים לו לבוא לידי ניסיון.
אסור לאדם לבקש ניסיון, אל תביאנו לו לידי ניסיון ולא לידי ביזיון. איך דוד המלך עומד ומבקש מהקדוש ברוך הוא ואומר לו, ונסה מינה, תנסה אותי. איפה התפילה כל יום שאומרים, אל תביאני לידי ניסיון? מה דוד המלך סותר ומבקש ניסיון? ואם הוא מעיד על עצמו וליבי חלל בקרבי, אז איך הוא נכשל? איך הוא נכשל על פי מעלתו בסיפור של בת שבע? הרי וליבו חלל בקרבי, עם הלב שלך חלל בקרבך, איך נכשל בסיפור של בת שבע? אלא חשבנו היום לבאר ולומר דבר שהוא יסוד מפחיד, יסוד עצום. דוד המלך היה קודש קודשים, ודוד המלך אמר, ריבונו של עולם, יש 10 ניסיונות קיומיים, אני רוצה לנסות ניסיון 11, תנסה אותי, אני אעמוד בעוד ניסיון. 10 ניסיונות קיומיים כבר דוד המלך עמד בהם, ולכן הוא העיד על עצמו וליבי חלל בקרבי. הלב שלי חלל בקרבי, ניצחתי ועברתי את 10 ניסיונות הקיומיים. ודוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, אחרי שסיימתי את המחויבות שלי, את 10 ניסיונות הקיומיים, שזה חובת היום, חובת החיים, עכשיו תיתן לי ניסיון 11 שאני אעמוד בו. הקדוש ברוך הוא אומר לדוד המלך, לא תוכל לעמוד בו. מה הפירוש לא תוכל לעמוד בו? הקדוש ברוך הוא אומר, אם דוד המלך יעמוד בניסיון 11, אז הוא מחייב את כל עם ישראל לא רק לעמוד ב-10 ניסיונות, אלא מחייב את עם ישראל לעמוד ב-11 ניסיונות. כי מה שאבותינו הקדושים עשו, מתי יגיעו מעשי למעשי אבותיי, גם אנחנו צריכים להגיע למעשים של האבות שלנו. וכמו שהגמרא אומרת, הלל מחייב את העניים. אדם לא יכול לומר, הייתי עני ולא יכלתי לעבוד. הלל הזקן היה עני והיה מטפס על הגג לשמוע את הדברי תורה, והשלג היה יורד עליו. יוסף מחייב את יוסף מחייב את הרשעים. יוסף הצדיק התמודד עם יצר הרע של האריות ששום אדם לא יכול להתמודד איתו. והגמרא מספרת על אותו תנא שמחייב את העשירים, שהיה עשיר עצום ומחייב את העשירים, אתה לא יכול לומר הייתי עשיר. ככה דוד המלך, אם היה עומד בניסיון 11, הוא היה מחייב את כל עם ישראל לעמוד ב-11 ניסיונות קיומיים. ואם היה מחייב אותנו לעמוד ב-11 ניסיונות קיומיים, 10 בקושי אנחנו עומדים. 10 אנחנו מתמוטטים ומגיעים בסוף החיים, נפש שבורה והנפש, חלק נופלים באמצע הדרך וחלק חוזרים בגלגולים וחלק חוזרים בטבויות בנשמות אחרות וחלק חוזרים רצוצים ומרוסקים. אז 11 ניסיון נאות איך נעמוד בהם. הקדוש ברוך הוא אמר לדוד, אתה לא תעמוד בזה. ברגע שהדבר יצא מפי המלך מלכו של עולם, לא היה לדוד המלך מציאות לעמוד באותו ניסיון. ועל אותו יסוד אפשר לומר על משה רבנו. כתוב בתורה הקדושה על משה רבנו, ומשה עלה לערפל. מה הפירוש של משה עלה לערפל? מה הפירוש של המילים ומשה עלה לערפל? משה רבנו במתן תורה סיים את 10 ניסיונות הקיומיים. אין מציאות שמשה יעלה לשמיים ויקבל את התורה וידבר עם הקדוש ברוך הוא ויאמר לקדוש ברוך הוא, תראה לי את פניך. הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא יראני אדם וחי, תסתכל אחורה רק על הקשר של התפילין שלי. אין מציאות שמשה רבנו הגיע לדרגה הזאת ולא סיים את 10 ניסיונות הקיומיים. הוא סיים את 10 ניסיונות הקיומיים. ומתי שהוא עלה להרפל, הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא, אני רוצה לשבור את התקרה של 10 ניסיונות קיומיים. אני רוצה לעבור ל-11 ניסיונות קיומיים. ומשה עלה לערפל, הוא נכנס לערפל, נכנס ל-11 ניסיונות קיומיים. ומה 11 ניסיונות קיומיים? משה רבנו עלה לשמיים, אמרו מלאכי השרת לקדוש ברוך הוא, מה לילוד אישה בינינו? מה הוא מתגרה? הוא רוצה לעבור את המעלה של אברהם אבינו. הקדוש ברוך הוא אמר להם, תסתכלו בפניו, זה אברהם שאכלתם אצלו בשר וחלב. מה זה אברהם? אברהם 10 ניסיונות עבר. משה רבנו רצה לעבור את אברהם אבינו. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, לא, הפנים של אברהם, אתה לא יכול לעבור את אברהם. ומשה רבנו הלך ושבר את הלוחות, הוא הכניס את עם ישראל לניסיון 11, הכניס את עצמו להתמודדות של ניסיון 11, הוא לא ביקש רשות מהקדוש ברוך הוא, ושבר את הלוחות על דעת עצמו, והסכים עמו הקדוש ברוך הוא. ואחר כך משה רבנו הוסיף לפני כן יום אחד על דעתו, הקדוש ברוך הוא אמר, בו' בסיוון תינתן תורה, משה רבנו אמר, בז' בסיוון. אם התורה הייתה ניתנת בו' בסיוון, 40 יום, עם ישראל הכל היה טוב. זה שמשה רבנו דחף את התורה לעוד יום לזין בסיוון,
40 יום יוצא י' ז' בתמוז. י' ז' בתמוז זה זמן שנשברו הלוחות, זמן שיש קוטב מרירי. היום גרם שיחרב ויגיע חורבן של העגל ולוחות הברית יישברו. אבל משה רבנו הכניס את עם ישראל לניסיון 11, והכניס את עצמו לניסיון 11, כי הוא רצה להרים את עם ישראל למעלה יותר גדולה, לדרגה יותר גדולה, ומשה נכנס לערפל, הוא עלה לערפל, הוא עלה לניסיון ה-11, כמו דוד המלך, דוד ומשה רבנו, שתיהם עלו לניסיון הגדול ביותר, סיימו 10 ניסיונות קיומיים וטיפסו לניסיון 11, להגיע למקום הגבוה ביותר, ששום מילוד אישה לא הגיע. לכן על פי זה יובן, כתוב לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא עתיד לעשות מחול לצדיקים, והקדוש ברוך הוא עושה סעודה, ובסוף הסעודה לוקח כוס קידוש, ונותן לאברהם אבינו ואומר לו, אברהם אהובי, תעשה קידוש על היין. אברהם אבינו לוקח את הכוס, ואומר לקדוש ברוך הוא, אני לא יכול לעשות קידוש. שואל אותו הקדוש ברוך הוא, למה? אומר אברהם אבינו, משום שנולד לי בן רשע ישמעאל. מעביר הקדוש ברוך הוא את הכוס ליצחק, אומר לו, תעשה קידוש. יצחק אומר, אני לא יכול, היה לי בן רשע עשיו. מעביר הקדוש ברוך הוא את הכוס ליעקב, אומר לו, יעקב אהובי, תעשה קידוש. יעקב אומר, אני לא יכול, למה? התחתנתי עם שתי אחיות. מעביר הקדוש ברוך הוא את הכוס למשה רבנו, אומר למשה, תעשה קידוש. משה רבנו אומר, אני לא יכול. שואל אותו הקדוש ברוך הוא, למה? אומר משה רבנו, כי לא זכיתי להיקבר בארץ ישראל. מעביר הקדוש ברוך הוא את הכוס לדוד המלך. דוד המלך לוקח את הכוס ואומר, לנאה ויאה לקדש כוס ישועות אסף שם השם מקרא, ועושה דוד המלך קידוש. נבוא ונשאל, איפה הענבה של דוד המלך? איפה דוד המלך שהיה ענב ואומר על עצמו, ואנוכי תולעת ולא איש, חרפת אדם? דוד המלך החזיק בעצמו כתולעת ולא איש. פתאום דוד המלך אומר, אני יכול לקדש? אלא כן, דוד המלך אומר, אני השלמתי את 10 ניסיונות קיומיים, ומה שהיה זה היה ניסיון 11 שרציתי לטפס למקום הגבוה ביותר. וגם אם נסתכל על משה רבנו, משה רבנו, הניסיון שהוא עמד בו, מה הוא עונה? הוא עונה, אני לא יכול לעשות קידוש, לא בגלל שעשיתי זה עבירה, הוא השלים את 10 ניסיונות, אלא רק בגלל שלא נקברתי בארץ ישראל. ולמה משה רבנו לא נקבר בארץ ישראל? כי אם הוא היה נקבר בארץ ישראל, עם ישראל היה, בית המקדש נבנה, ולא היה אף אחד יכול לגוע בבית המקדש, כי דוד ומשה בידיהם היה כוח גדול, שמה שהם עושים זה דבר חזק, בר קיימה, שאין לזה חורבן ואין לזה קלקול לעולם ועד. משה ודוד עברו את 10 ניסיונות ונכנסו לניסיון 11. ולכן רבותינו הקדושים אומרים, איך יבוא המשיח? משה רבנו יבוא, ילמד את כל עם ישראל תורה, וכמו שאומר רבנו אור החיים הקדוש, אין הקדוש ברוך הוא חפץ בדור של בטלנים. ילמד את כל עם ישראל תורה, ואחר כך יבוא אליהו יבשר את הגאולה, ואחר כך יבוא דוד, משיח בן דוד, ויבוא מלך המשיח. אם כך, הגאולה של עם ישראל תלויה בשתיים, במשה ודוד. משה ודוד, בהם תלויה הגאולה של עם ישראל ואליהו הנביא. מם של משה, א' של אליהו, ד' של דוד, זה יוצא מאדם. ככה מאדם יוצא ששלושתם, החוט המשולש שלו במירה ינתק, זה מה שמביא את הגאולה. ואם נסתכל בדור הזה, מה שתי ספרים הקדושים שמחזיקים את הדור? ספר תהילים וספר דברים. ספר תהילים של דוד המלך וספר דברים של משה רבנו. זכרו תורת משה עבדי, התורה של משה רבנו שלומדים ספר דברים. וכמו שהבן ההוא והחביב רבי יואל הצדיק כותב וכבר מוציא פירוש על ספר דברים, אנחנו יושבים וכותבים ההקדמה לספר שלו, ואנחנו יושבים וחושבים ואומרים, הגדולה של ספר דברים, ללמוד כל שבת, כל פסוק, הספר מוסר של עם ישראל, הספר של העלייה של כל אדם לקרב את הגאולה ולהתדבק בקדוש ברוך הוא ולהשיג את כל ההשגות הגבוהות. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו שבזכות התורה הקדושה הזאת נגיל ונשמח בזאת התורה ונזכה בעזרת השם לגאולה שלמה, והקדוש ברוך הוא ימתק את הדינים ונזכה לאור גדול, וכל המחשבות והעצות והדברים הרעים שחס ושלום יש יפלו ויעלה רק הטוב, ונזכה כולנו לגאולה שלמה. מחילה על הטרחה, לילה טוב, בשורות טובות והצלחה מרובה.